הנה אמא, חזרה בדיוק. מה קרה, לימור, קשה לך ללכת? הקפיצות. הקפיצות, זה כאילו רכבת על סוס אני רואה. שלום לכולם, כאן 2V, יא טוויג, ואנחנו... הטוויגי! והיום יש לנו תוכנית פשוט שרסון. אבל לפני זה אני רוצה להזכיר לכולם לעשות סאבסקרייב, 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 וגם... נכון, להירשם לערוץ. אז אנחנו מזמינים אתכם, כי מי שיעשה את כל אלה, אני אשאל אתכם, אתם רוצים פרסים? פרסים! טוב מאוד, אז כל מי שעשה את אלה וירשום לנו תגובות ותכתבו לנו תגובות כי אנחנו עונים לכולם, כל מי שעשה את זה ייכנס להגרלה ומי שיזכה יוכל לזכות בהגרלה ב-200 שקלים לקנות צעצועים או בגדים. ועכשיו שימו לב, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה דבר כזה, יש לנו משימה מאוד חשובה, אז קודם כל חובזה, בבקשה תגיד לנו את המשימה, חובזה! כמה רסתי שלום לכם טוויגים יקרים, היום אתם הולכים לעשות כיף חיים. מוכנים? היום אני עושה לכם את אתגר הרייזרים. לא לייזרים, שלא תכוונו עליי לייזר, זה רייזר. אתם הולכים לנהוג בג'יפים כאלה בשטח, תתכוננו, זה הולך להיות מלא אבק וחול ואיכסה ואיכסה. אם אתם תצליחו במשימה, אני אהפוך אתכם לכוכבים גלקטים. מוכנים? אז אני מזניק אתכם למשימה. למקומות! היקון! הלכתי לישון. רייזרים. איזה מצחיק החובזה הזה. אז חובזה, אנחנו מוכנים לאתגר, מוכנים למשימת הרייזרים. אז קדימה, אתם מוכנים לעשות את זה? בואו, אחרי אנחנו הולכים לרייזרים. רייזרים! אוקיי, טוויגים, אתם מוכנים למשימה? שימו ידיים! וכוח הטוויגים יוצאים למשימת הרייזרים! לפני שנתחיל שיר פתיחה, אז תצטרפו אלינו, אתם יודעים את המילים, מוכנים? תשירו איתנו שיר פתיחה והתחלנו! איך אתה? אתה בסדר? אתה מוכן? רואים לו טל גם, כן. אה, טל וטל נוסעים ביחד. תעשה לנו ככה וי, טל, תעשה לנו וי, הופה. איזה טרקטורון יש פה לטל. טל הולך להראות לנו איך נוסעים כמו שצריך בטרקטורון. בהצלחה, טל טול. אז זה החתיך הזה. הופה, טל מוכן לנסיעה, טל! מה שלומך? אתה בסדר? כל הכבוד. נור, את מוכנה? נור הולכת לעשות את זה. וואו!
חנוכה, תגידו שלום! הופה! הנה הם באים! הנה אמא, חזרה בדיוק! מה קרה לי? מה קשה לך ללכת? הקביצות! הקביצות, זה כאילו רכבת על סוס אני רואה! וואו וואו! רגע, כן, איך היה אתה? וואו, אין לו ראשונים! עשינו ספרינטים, הוא עושה לי דברים. ואני אספר לכם מה אהבה, אני אספר לכם מה אהבה עשתה. אהבה נרדמה! ישנה כל הזמן! חברים, איך היה לכם? כן! אבל זאת רק ההתחלה, כי אנחנו עכשיו הולכים להפוך לבגדי חורף, להחליף לבגדי חורף, כי אנחנו הולכים לעשות רייזר בקור ובגשם. אתם מוכנים? אחריי לקור ולגשם ולבוץ! חברים, אתם מוכנים? כן! אתם מוכנים? תשים את זה על העיניים, אנחנו יוצאים. קדימה, הנה זה מגיע. טוב, מוכנה? כן. טוב, אתם מוכנים? טל, אתה מוכן? אהבה מוכנה? יאללה, אנחנו יוצאים לדרך. וואו! אמא עם המדריך. הנה לימור, נוסעת ברייזר. טל יושב מקדימה. אהבה, הכל בסדר? איזה כיף לנו! טוויגים יקרים, כל הכבוד לכוחותינו! כל הכבוד שהצלחתם במשימת הלייזרים, הרייזרים, הבדל אלינו. בכל מקרה, חברים יקרים, רציתי להגיד לכם כל הכבוד במשימה, והמשימה הולכת להשמיד את עצמה בתוך 3 שניות. מוכנים? 1, 2... חברים, איך היה לכם? כיף, נהננו בעוד יום מסופר טוויגי. סתם, אני מנסה להמציא מילה, אבל זה לא תפס, נכון? בכל מקרה, חברים וחברות, אני רוצה להגיד לכם, הלקח שלי מהיום זה לנסות כל דבר. אי אפשר לדעת אם אתם תנסו, לא כל דבר, כל דבר שעשו. דברים שמותר, שכיף, פתאום אתם רואים שזה נחמד ואתם אוהבים את זה, ואז מוצאים משהו חדש לחיים. ואנחנו רוצים להזכיר לכם, לכתוב לנו, לכתוב, כי אנחנו עונים לכולם. אנחנו שולחים לכם נשיקות, ונתראה בבלוג הבא, נשיקות לכולם, מהרגע נשיקות, ואני הולך עכשיו ללכת לארובות של חדרה! לארובות של חדרה! הטוויגי!